אהלן חברים, העולם שלנו מתחלק פחות או יותר לשני אנשים כשאנחנו מדברים על ניהול זמן אפקטיבי ומה שנקרא הצלחה בעסקים וכולי. יש את האנשים שמתעוררים בבוקר, לפני השעון, מתרגשים לקראת יום העבודה שלהם, מה שנקרא יש להם 200% בסוללה, יוצאים החוצה לטרוף את העולם, עריות, קמים בהתרגשות, הולכים, כל היום נלחמים, מנסים להספיק כמה שיותר, נמצאים כאילו בטירוף יומיומי, ויש אנשים שהם שחוקים, אין להם מוטיבציה, אין להם כוח לקום בבוקר, לא בא להם על כל הכאבי ראש האלה שמתווספים עם העובדה שאנחנו עצמאים ובעלי עסקים וכו' וכו'. וככה זה משפיע באופן ישיר על ניהול הזמן שלנו. תראו, אם אין לנו יעדים מספיק גדולים, בסדר? אם המוטיבציה שלנו ירודה, אם אין משהו שבאמת מרגש אותנו, אם אין לנו באמת איזושהי שליחות אמיתית, אם אין לנו באמת איזשהו רצון אז להשיג משהו, משהו שמרגש אותנו, משהו שמרטיט אותנו, אז כמובן שבסוף אנחנו נשחק. כמובן שבסוף אנחנו נגיד, בונה זה קשה, אחרה זה, סליחה על הביטוי. אין לי כוח, איזה ניהול זמן, על מה אתה מדבר איתי, איזה פרודוקטיביות, איזה להספיק כמה שיותר, תן לי לנוח, תן לי להספיק כמה שפחות. בסדר? אם אנחנו רוצים באמת להיות אנשים פרודוקטיביים, שמנהלים את הזמן שלנו ביעילות, שמשתמשים בכלים, שקמים מוקדם, אנחנו צריכים שיהיה לנו בטריה מספיק חזקה ומספיק גדולה, ואנחנו צריכים שהיעדים שלנו יהיו מספיק מרגשים, ואנחנו צריכים שמה שאנחנו עוסקים בו והשליחות היומיומית שלנו, ומי שאין לו שליחות בכלל, זה נון, מה שנקרא רציני מאוד בעסקים. כי אם אתה קם בבוקר לכלום ושום דבר, ומה שנקרא בשביל להעביר עוד יום, אז זה ברור שלא יהיה לך מוטיבציה, זה ברור שהשחיקה תגיע מאוד מהר, זה ברור שהתוצאות שלך יהיו ירודות, זה ברור. בסדר? אז התנאי הבסיסי ביותר כדי לנהל את הזמן שלך בצורה טובה, זה שיהיה לך יעדים שהם מספיק ג'וסים, שיהיה לך איזו שאיפה שהיא מספיק גדולה, שהיא מספיק חזקה, שאתה תרצה להספיק כמה שיותר, שאתה תהיה במה שנקרא בתוך זה, שהאטרף הזה יהיה מה שנקרא בתוכנו. על זה ועל עוד הרבה מאוד דברים בניהול זמן, בכנס זמן זה כסף שאנחנו עושים ב-8/11, ממש ביום שישי הקרוב אנחנו הולכים לדבר. גם זה יכניס לכם קצת מוטיבציה וקצת מה שנקרא כמה אחוז בסוללה שלכם. זה יום שישי, כמו שאמרתי, 9-1, 97 שקלים. אני אומר לכם, הבטחה שלי, אתם צריכים להגיע, אתם תקבלו ערך שהוא ערך בלתי רגיל. בואו ננצח את זה, בואו נעשה את זה, בואו נצא מה שנקרא לדרך חדשה, בואו נהיה פרודוקטיביים, בואו ניתן בראש. אוהב אתכם. ביי ביי.